ולפעמים אפילו משתפים פעולה בחלק מהזמן עם מתחרים ממש, שזה מאוד שבחלק מן הזמן יכולים גם הם לחבור לאקוסיסטם, למשל, שני ארגונים גדולים שחוברים ביחד לאיזה פרויקט ענק. הראשון שאני נחשפתי אליו ושמאוד העליב אותי היה כשגיליתי שאת מנוע הסילון העתידי יקר מדי לפתח בחברה אחת, ולכן חברת סנק מהצרפתית חברה עם חברת רולס רויס הבריטית, וביחד שהן מתחרות. אבל לצורך הפיתוח של המנוע העתידי, שיתפו פעולה. אז אנחנו יכולים חלק מן הזמן להתחרות, חלק מן הזמן לשתף פעולה. כל זה זה עולם של מורכבות. הפתרונות הפשוטים כבר לא עובדים. רק השילובים עובדים. ושילובים מחייבים, אתה דיברת קודם בכתבה, או בהקשר לדברים שהיו קודם, על החשיבות של האמון בתוך כל זה. אין ספק. זה הופך להיות לגורם מפתח להצלחה. אנשים משתפים... אני חייב רק לציין, אני קראתי בזמנו... אני צריכה גם לאפשר קו-אבולושן איתכם. זה בסדר גמור. קראתי בזמנו רעיון עם אחת אני לא אזכיר שמות, אחת מהמנהלות חברות מזון הכי גדולות בארץ, שהיא סיפרה בגאווה איך שהיא וכל המשפחה לא מעיזות לקנות מוצרי חלב, נגיד, של המתחרים. והיה בזה גם איזשהו עידוד לצורך העניין גם לעובדים. זאת אומרת, העניין של לויאליות למוצר ולהצלחת החברה, בהחלט. הוא מאוד... אני אעיר לך קודמים. אני חושבת שזה ציפייה בהחלט הוגנת לדרוש מן העובדים, לעזור לחברה לשגשג, ולכן אני בהחלט מצפה שהם יקנו ממוצריה. ואני מצפה מן המנהלים שיתנו דוגמה אישית, כמובן, בהחלט. עכשיו, זה לא כל כך פשוט, כאילו, אנחנו רואים עוד הפעם, נגיד ה-G20, כן? למרות שאפילו לפעמים ברור לכולם שצריך לשתף פעולה, וצריך עכשיו לראות אסטרטגית, ולא עכשיו לפופיק, אלא קצת קדימה, אולי כמה עשרות שנים קדימה. זה לא דבר שהוא נמצא בטבע שלנו, בוא נגיד. זה לא דבר שכאילו בא לנו בקלות. אז איך יוצרים תהליך כזה? זה בסך הכל תהליך די, בוא נגיד, לא נוח, נגיד בלשון המעטה. הוא לא נוח על רקע של אמונות שעבד עליהן הכלח. אם אתה מאמין בדברים אחרים, אז זה מאוד נוח, ואני רוצה להגיד, זה אפילו נעים, זה אפילו מהנה, כי אם אתה באמת מאמין שלחיות בהרמוניה עם העובדים שלך, ועם העמיתים שלך, ועם הלקוחות שלך, ועם הספקים שלך, הוא הדבר הנכון, שבסופו של דבר תורם לשורה התחתונה המשולשת, גם הכלכלית, גם החברתית וגם הפיזית, כפי שהסברתי קודם, אז זה גם כיף. אז אם הלקוחות שלי הם חברים קרובים שלי, אז זה כיף. אני פוגשת אותם בשמחה, הם פוגשים אותי בשמחה. אם הספקים שלי הם חברים שלי, אז אותו דבר קורה. יש משהו שהוא בעיניי לפעמים כמעט הזוי. איך העובדה שאנחנו שבויים בקונספציות מיושנות מסרסת אותנו מלחיות חיים של שמחת חיים וחדוות יצירה, וזה פשוט חבל. זה יותר אפקטיבי, זה יותר יעיל. את יכולה לתת דוגמה כזו בניהול? כן, אני יכולה לתת דוגמה. מנהלים ששבויים בקונספציות המיושנות של הארגון כמכונה, מבחינתם מה שהכי חשוב בארגון טוב זה שהוא יהיה מאוד מסודר, וכולם יעשו בדיוק מה שאומרים להם. והסדר כולל גם את זה שהשכל מתחלק בצורה מאוד מסודרת, שככל שאתה יותר בכיר, יש לך יותר שכל, ככל שאתה יותר סותר, יש לך פחות שכל. אני צוחקת כי זה נראה לנו ממש מגוחך כשאני מתארת את זה, אבל אם תחשבו טוב, תראו שרוב רובם של הארגונים עדיין מתנהל כך. עכשיו, אם אתה עושה דבר פשוט, אתה משחרר את החבל, ואתה אומר, אני אדאג שתהיה כאן תרבות שיש בה איזשהו קוד גנטי מאוד ברור, כמה ערכי ליבה שאנחנו מאמינים בהם, מטמיעים אותם, מנחילים אותם, מחנכים עליהם, כמו במשפחה. כן, שזו אנלוגיה מאוד יפה, אנלוגיה המשפחתית, כאילו, אני מאוד מאמינה בה. אני מאוד מאמינה, אגב, לא כל המשפחות בריאות, לדאבוננו הגדול. אבל מסתבר אגב, ואני אגיד את זה קצת באירוניה,
שאותן המשפחות ששולטות בנכסים מאוד מאוד רבים, כשאבות המשפחה הולכים לעולמם, אז מה שקורה בתוך המשפחות במאבקי הירושה, קצת מזכיר מה שקורה בארגונים לא בריאים אחרים. זה רק מחזק למה כדאי. אולי גם שם המשפחה כמכונה גם כן. יכול להיות. אולי כדאי להרחיב קצת על האנלוגיה הזו שהזכרת. אני אשמח מאוד. אני חושבת קודם כל אנחנו צריכים לזכור שרוב רובה של הכלכלה העולמית עדיין מתנהלת בעסקים משפחתיים. זה לא מה שאנחנו רואים בעיתון. בעיתון נדמה שרוב רובה של הכלכלה מתנהלת בחברות הענקיות. אבל זה ממש לא נכון. רובה הגדול בעסקים משפחתיים. והעסקים המשפחתיים, במיטבם, הם עסקים שמצליחים לשמר את המשפחתיות בתוך העסק המשפחתי גם כשהוא גדל. גם כשמגיעים עובדים שאינם מבני המשפחה, עובדים שכירים, אם מטפלים בהם באותה אהבה, כמו בבני המשפחה, ועוזרים להם לגדול, ועוזרים להם לחפש בתוך העסק איפה הם יכולים לתרום ולהתרם בו זמנית הכי טוב, זה מה שצריך לקרות. עכשיו, התנאי למשפחה, זה דווקא, אני שואל דווקא בהקשר הישראלי. נגיד תנאי ראשון במשפחה זה שלא אכפת לך לצאת פרייר. יש ילד בבית, הוא עכשיו אוכל, מה זה, 5 שנים הוא לא עושה כלום, אתה יודע, הביא ילד לעולם. 5 שנים ראשונה, איזה 5 שנים? אתה יודע, כאילו... 18. בסך הכל לא תורם יותר מדי, כן? אבל אתה קונה לו טיטולים ואוכל וכל הדברים, ולא אכפת לך לצאת פרייר. עכשיו, איך זה מסתדר בתרבות הישראלית? כי במשפחה לא אכפת לי לצאת פרייר. איך עכשיו בחברה לא אכפת לי לצאת פרייר? את רואה כאלה דברים קורים? אני כל כך שמחה על הדוגמה הזאת, מפני שאני הרבה פעמים משתמשת בה. אחת התקלות הקשות שמצפים ממנהלים להביא תוצאות לטווח קצר. אתה לא מצפה מילד שנולד היום, שהוא מיד מחר יתחיל לתרום לכלכלת המשפחה. כמו שתיארת, אתה משקיע בו כמה שנים טובות, ואז לאורך זמן הוא גם תורם. נכון? כן. רוב רובם של המנהלים מתוגמלים על תוצאות לטווח קצר. ועל ידי זה הם לפעמים ממשכנים את העתיד. הרבה מן הדברים שראינו בחברות שקרסו בשנים האחרונות, כולל כל מיני שחיתויות ומעשי רמייה, מה שמאוד מאוד הניע את מקבלי ההחלטות ללכת לכיוון הזה, זה לחץ בלתי רגיל להראות תוצאות מהר. אבל אם אתה מאמין שכדאי לך לחשוב על ארגון כעל אורגניזם חי, אתה לא מאיץ את הגידול של הילדים בדרכים מלאכותיות. אתה מאפשר להם לגדול בקצב שלהם, אתה עוזר להם, אתה מטפח אותם, ואתה לא מרגיש פרייר ואתה גם לא פרייר. כי הם דואגים לקיומה של המשפחה. כי היום אתה מגדל אותם, ומחר אתה תהיה זקן, ואתה תזדקק לעזרתם, והם יעזרו לך, ולאף אחד אין חוזה עם הריבונו של עולם, ואולי מישהו חולה וכן הלאה. כלומר, מערכת היחסים ההוגנת נפרסת על ציר זמן ארוך הרבה יותר. אבל תראי, את מדברת פה על דברים שנראה שהם נעלמו מהעולם. דחיית סיפוק עכשיו והסתכלות על הדבר הקצר. מחויבות כמו במחויבות משפחתית, שבמשפחה אני לא משתחרר. לעומת זאת היום דווקא בעסקים, כל אחד מחליף כמה וכמה משרות, כן, זה נהיה מודה עכשיו להשתדרג כל פעם למקום יותר טוב, כל עוד אין משבר כלכלי. כאילו בשביל להגיע לתפיסה הזאת שאת מדברת עליה, אני רואה או שהבן אדם צריך כאילו לעבור משבר טוטלי ששובר לו את כל מה שהוא חשב ולהיות מוכן למשהו חדש, או איך עושים את התהליך הזה בצורה חיובית. אפשר ללמוד. לא מוכרחים ללמוד רק מתוך משבר. לדאבוני הגדול, תהליכי שינוי רבים, אתה צודק ב100%, קורים רק לאחר משבר. אבל יש גם ארגונים יותר אינטליגנטיים, שמוכנים להתחיל לחשוב האם הם שבויים בקונספציות מיושנות, גם כשמצבם טוב. יש לנו לא מעט ארגונים שאנחנו מלווים אותם בפרויקטים שאנחנו קוראים להם מטוב למצוין. הארגון במצב טוב, אבל הוא עדיין שואל את עצמו, האם זה מספיק כדי להצליח גם מחר ומחרתיים? ואז הוא מתחיל ללמוד. כשהוא מתחיל ללמוד, הוא מתחיל לפענח את הדברים שאנחנו משוחחים, והוא רואה שיש דברים שצריך לשכוח אותם.
שצריך to unlearn them. לכן בעצם אנחנו מדברים על איזשהו תהליך של למידה, קודם כל של המנהלים ושל העובדים ושל הארגון כולו. הארגון כולו לומד, מתחדש, נעשה יותר רלוונטי, צומח בהרמוניה ומתפתח כל הדברים שדיברתי עליהם קודם. אין בזה שום נאיביות, להפך, תסתכל היטב, תראה שאת המחירים הגדולים משלמים בימים אלה. אלה שלא למדו, אלה שחשבו שלעולם חוסן, ושלא הצליחו לברוח עם הפיצויים קודם. וגילו שזה לא נכון. לכן אני באמת רואה את השליחות בעבודה שלי, כמי שצריכה לעזור לאנשים שאיתם אני עובדת, לבחון את כל מרחב האפשרויות, כאלה שהם לא חשבו עליהם, לנסות משהו אחר. לא לבוא ולהגיד להם אתם טועים, אלא להגיד בואו ננסה משהו אחר. יש לי זווית ראייה אחרת להציע לכם. בואו ננסה. איך אפשר, נשארה לנו ממש ככה דקה לסיום, איך אפשר בעצם את ההצעה הטובה הזו שאת נותנת למנהלים, נגיד לתרגם, הרי לא כולנו מנהלים בסופו של דבר. האדם הפשוט, הממוצע, שהולך נגיד כל יום לעבודה, ולאו דווקא השליטה היא לכאורה לא בידיו. איזה טיפ אפשר לתת לו מתוך הדברים שנאמרו עד עכשיו? אני חושבת שכל אחד מאיתנו מנהל, הוא לפחות מנהל את חייו, הוא מנהל את משפחתו, ואת מערכות היחסים שלו עם החברים שלו, והשכנים שלו, והאחים שלו, וכן הלאה וכן הלאה. ומה שאני דיברתי עליו הוא רלוונטי בכל הרמות, גם לפרט. תלמד שכדאי לך לעבוד תמיד בדרך של שיתוף פעולה, בדרך של לא לחשוב רק איך אתה מרוויח, אלא גם איך השני מרוויח. לחשוב איך אתה צומח בהרמוניה עם האנשים שאיתם אתה חי. לפתח רגישות אל הצרכים האמיתיים של האנשים שאיתם אתה חי, שאיתם אתה עובד. אין שום הבדל בין איך צריך לנהל את עצמנו, איך צריך לנהל את המשפחה, איך צריך לנהל את הצוות, את הארגון, את הקהילה, את העיר, את האזור, את המדינה, את העולם. זה אותו דבר, שום דבר לא שונה. מה אפשר עוד להוסיף חוץ מאשר אמן? תודה רבה לך, דוקטור עדנה פשר, שהיית איתנו, ואני חושב שבנימה הזו, בואי תישארי, תראי איתנו את הכתבה הבאה על עולם טוב יותר. תודה רבה. תודה רבה.